מה שרואים ומה שאני אנסה עכשיו, אלכס, אני אנסה להבין מה שקורה. פה הוא מתאגן לצלילה, הוא במים מאוד רדודים למעלה. כן. והוא לקח מצלמת וידאו. כן. ושם פילטר על זה, על ההאוזר, כן? זה הסיבה שזה אדום, כי כשאתה ירד יותר עמוק, אז רואים צבע יותר טוב. כן. אני ראיתי את הסרט הזה כמה פעמים. תודה. רק אחרי 3-4 פעמים שראיתי את זה, התחלתי אולי להבין מה קורה פה, אבל מה שאני מבין עכשיו זה התחלת הצלילה. הוא עוד למעלה, יש פה בועות של צוללים אחרים שבאים מלמטה, מהעומק, והם גומרים את הצלילה. מההתחלה הוא היה כבד מדי. זה הבן זוג שלו. עכשיו הוא יורד. כן. אתם לא ירדו ביחד בכלל. הוא התחיל קודם. יכול להיות בגלל שהוא מדריך, הוא הגיש שהוא לא צריך להיות עם עוד מישהו במים. זה פשוט משהו מתוך הבסט או מתוך הציוד שלו שמחזיר איזה הד, כן? זה לא, לדעתי הוא לא קורא הלפ, כי אם הוא היה צריך הלפ, הוא היה יכול לעצור פה. הוא יכול לעצור פה בקלות, הוא לא במים עמוקים, הוא במים הרדודים, הוא על יד הסלעים פה, הוא יכול לעצור. זה היה הלפ 100%. אני לא אמרתי מילה. טאריק שמע ועדל טאגר אמרים. כן, זה היה הלפ, מה שאני שמעתי. פה הוא יכול לעצור, תראה, הוא על הקרקע. אין לו אופציה. אז מה, הוא מוריד חגורת משקלות ועולה. הוא עוזב את המצלמה ועולה. יורי לא, הוא לא עצר אף פעם להסתכל, הוא כל הזמן ירד כאילו הוא רוצה להגיע לעומק. מהירות החלקיקים שמתקרבים לכיוון העדשה. הוא יורד מהר מאוד. הוא עושה קצב של 30 מטר לדקה. צעקות עזרה, זה לא השתנה. אבל יחד עם צעקות עזרה הוא ממשיך. כן, הוא נופל. הוא ממשיך למטה, הוא נופל, הוא לא... עכשיו הוא כבר מזמן מחוץ ל... הוא כבר במימד אחר פה, הנה. פה הוא מראה פעם ראשונה, הוא רואה משהו, הוא שם את המחשב, 81 מטר. אה, זה פעם שנייה. כן, כי הוא... והוא נופל, עכשיו הוא נופל. עכשיו הוא... אבל הוא מראה משהו. דופק על... 91.6. עצור. זה פשוט הרגעים האחרונים. הנה פה, עכשיו הוא מסתבך פה עם החול, ולמעשה מהרגע הזה לפי דעתי אין לו יותר את הבסף בפה. אין פה כבר נשימות, זה רק הרע שלא נופל לנוגע בקרקעית. אם משתולל הוא בפאניקה.
הנה, עפים ממנו חתיכות. הנה, זה הסנפירים. שיעה. מסתבך שם. שם נאמן. ספורט? לא שווה את זה.